אחרי הפעילות הימית שעשיתי, בא לי לאכול משהו. בתחקיר שאני עושה ברשת, אני מגלה שבמלון שבו אני מתארחת נמצאת קרטינה. מסעדת שף הפתוחה לציבור הרחב ומתמחה במטבח המקומי המבוסס, איך לא, על דגים, מאכלי ים, שמן זית וחומץ בלסמי משובחים במיוחד. השף של המסעדה, על אף גילו הצעיר, נחשב לאחד השמות הגדולים באזור, והוא מועמד מוביל לקבלת כוכב מישלן. אני נפגשת עם שף אחי בעולם, משה ברל, לטעום את מנת הדגים שמשגעת את האזור ונשענת על סודות המטבח הדלמטי. משה, אני חייבת לציין שזה הנוף האהוב עליי לאכול מולו. אנחנו בריברה אקואטית. אנחנו מוקפים במים. יש פה אוכל נהדר. יש פה דגים טריים, פירות. מה זה אומר המטבח הדלמטי? זה האזור הדלמטי. יש להם אוכל שיותר על סירים. היו מבשלים פה על גחלים. אני פה ליד הים, קרוב לים, יש פה דגים נפלאים. אני מת להכין דגים טריים. נראה לי שבהפקה יסדרו אותך. אני מקווה שכן. אני כבר מריחה, ריח של דגים. היי. הלו. הלו, נעשה מישהו, אדריאן. ירדן. נעשה מישהו, אדריאן. הוא שף מצוין, ואפילו בונים עליו שהוא יהיה שף עם מישלן. סטאר מישלן. מישלן סטאר on the way, maybe? Maybe, maybe, maybe. אדריאן, what are we making today? Today we make a pot of Dalmatian in my way. Process is a little bit onion to press with oil and salt, a little bit potato. Mm-hmm. So we cut the fish. And then we go in the fire, put and close, then 15 minutes like, and rest 10 minutes. It's so easy, it's salt, yeah, it's pepper, easy. Yes. המתכון אבל נשמע טוב. It's not water, זה ציר דגים. לא, אני מאוד שמח שאמרת שהמתכון נשמע קל. כן. משה, אתה הבנת? בטח. איך הוא עושה? כן. אוקיי, אנחנו הולכים לשבור את חוקי הפורמט שלנו. מטורף. פעם ראשונה. שמשה, מותר לך להשתמש בידיים, yeah. ירדן, hey. את תעזרי ככל שניתן. I give you 40 minutes for the challenge. אוקיי. Okay. תעצפך, חברים. קי שמן. אתה רוצה שאני אשים בסיר? לא, תלחצי פה. לא קרה כלום, משה בלחץ. היי, hey, זה לא חוקי. אנחנו שמנו שמן והוא לקח לנו את הבצע. אין דבר, כל בסדר, חבר'ה. נורסים לי עוד שמן. ותלחיצי את זה, חזק, חזק, תלחיצי את זה, שיצאו המצים. שמן, הופה, תחתיכי את הפחד המה. ככה, רגיל? כן, כמו שהוא דק, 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 את רואה? דק, דק, דק או דק, דק, דק? כן, דק, דק. You did it first. כמו שאומרים בגן, הוא התחיל קודם. אוקיי, אני חותכת מאוד לאט. רגע, רגע, לימדו אותי, הנה, לקפל פה את האצבע. אני לוקח לו. You can have mine. No. Why not? No, no, because it's too... פט. אני לא מצליחה יותר דק. הוא לא רצה את התפודים שלי. הנה, זה דק, עשיתי דק. מה עכשיו? את פטרוזיליה ואני שם את השום. קדימה. שימי, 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 נהדר, שימי, שום. שום זה טוב לרומנים. רק אומר לכם שיש עוד 25 דקות. בסדר, כבר אנחנו מתקדמים. הוא עוקף אותנו. אוקיי, הנה, אנחנו מדביקים את הקצב. חבר'ה, אני לא יודע איך לספר לך, אבל השף שלנו כבר שם על האש את הדג. אני מציע שתזדרזו ממש. נו, אנחנו שוכחים את הלימון. קשה לי סכין לא חדה. את יודעת למזוג ציר דגים? לא פשוט צריך לשפוך את זה לתוך הסיר? כן. אוקיי, אז אני יודעת. יאללה. Do you need some help? No. Now you're coming. When we finish. זה ככה אני מציעה עזרה, הוא מגיע כשסיימנו. וואי, וואי, וואי. יש שופטים? ועוד איזה שופטים יש לנו? איזה שופטים? מוכן, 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 מוכן. הופה, נפל לי הצינור, לא נורא. לא נורא, אבל... לא נורא, מהירות. נעשה ונצליח. ברכה והצלחה. אמן. Thank you. Good luck. So, are you ready to see the judges? Yes. Yeah. May the best chef win. Our first judge, she is the CEO of the hotel, Miss Maya Juric. Thank you so much. I'm so excited to have you here with us. It's my pleasure. So, you have the yellow dish and the red dish.
perfect bite. Thank you. Thank you. Our next judge, you probably saw him on Maccabi Netanya, Mr. Joshko Pilic. Thank you so much. Shalom, shalom. Take a big bite. Sometimes it's a Hapoel against Maccabi. Adom mul Tzahor. Okay, very good. Last but not least, I'm so excited to have him with us, the mayor of Togir, Ante Pilic. Thank you so much. Yes. Thank you so much. This was a good bite, Mr. Mayor. אני מזמין לכאן את אורן והכרטיסייה. יש. תודה רבה. תודה, אורן. וואו, וואו, וואו. The winner of the big competition is... אדריאן! Unbelievable! וואו! Thank you so much. Judges, you can join us. Who would believe? It depends. Who would believe? Who chose the red one? Oh my God. 3, 2, 1. Dalmatian Pilic!